שלום וברכה מוריי ורבותיי, שעת חינוך ההורים שבינינו, שאיתה נזכה בעזרת השם ובישועתו לילדים מחונכים מדהימים ונפלאים. והנה שאלה קשה, שאלה שדורשת הרבה מאוד תשומת לב, הרבה מאוד היגיון, הרבה מאוד מחשבה. מה קורה כאשר אנחנו רוצים לעשות תחרות בין הילדים? מה קורה כאשר אנחנו רוצים לבחור בכיתה את מצטיין הכיתה? או לחילופין, מה קורה כאשר אנחנו רוצים לבחור מישהו לתפקיד בכיר? יש לנו רק מישהו אחד שיכול היום להצטרף לאבא ואמא לטיול, לחתונה או לכל דבר אחר. האם אנחנו בוחרים את אותו אחד, או שאנחנו אומרים לכולם, או כולם כן, או אף אחד לא? מצד אחד כאשר בחרת את האחד, וגרמת לו להצטרף אליך, או לקבל את התפקיד הנחשק, או את הציון המדהים של מצטיין השבוע, הרי שגרמת לכל היתר לומר, אני מספר 2, אני מספר 3, אני לא יוצלח, ואולי אפילו מידת מה לקנה באותו אחד. ולמאידך, ובואו נחשוב טוב טוב על המאידך הזה, כאשר אתה מרגיל את הבן שלך שכולם מקבלים יחדיו, או כולם, או אף אחד לא, אתה בעצם לא מכין אותו לחיים להבין שישנם מקרים שאנשים אחרים יהיו מספר 1 ויהיו מספר 2. הרי יהיו מקרים רבים בחיים שלך, הבן שלך לא יהיה באמת הראשון בתור. יהיו מקרים אחרים שהבן שלך באמת לא יהיה המוצלח ביותר בשכבת הגיל שלו. האם גם אז אתה מתכנן שהוא אומר לעצמו, או כולם או כלום? ברור שלא. אז בעצם בכך שאנחנו מרגילים, שייתכן שיהיה מצטיין אחד, ובכך שיהיה מישהו אחד שמגיע עם אבא ואמא לחתונה הנוכחית, זה אומר שאנחנו מרגילים את כולם להבין. לא כולם ולא תמיד מה שארצה מגיע לי. יהיו מקרים שבהם נצטרך להתפשר. יהיו מקרים שבהם נצטרך להבין, אני לא אותו אחד שזכה. יהיו מקרים שבהם אזכה לדחיית סיפוקים. גם מה שאני רוצה כאן ועכשיו יוכל להגיע באיחור רב. איך משלבים בין שני האינטרסים הרוחניים, החינוכיים, המדהימים והיפיפיים האלו? בצורה אחת בלבד, על ידי הסבר. מסבירים, רבותיי, בכל שבוע צריך שיהיה כאן מישהו מצטיין. כולם בסופו של תהליך יהיו כאן המצטיינים. כולם בסופו של תהליך ישתתפו בחתונות ובאירועים מדהימים. אבל כולם צריכים לדעת, היום שלך זהו היום שבו כל השאר מסתכלים עליך בערגה ואומרים הלוואי עליי, בדיוק כפי שמותר לך להסתכל על אחרים בזמנים מסוימים ולומר הלוואי עליי. תשמח בשמחתו של השני. תלמד לשבח ולפרגן לאחר, גם אם הוא נהיה מספר 1 ואתה נהיה מספר 2. כי אנחנו יודעים שאנחנו אוהבים את כולם, ואנחנו חברים של כולם, אבל אין ברירה. מדי פעם צריכים לבחור את האבחר, מדי פעם צריכים לבחור את האחד, שהוא זה שיקבל את התפקיד הבכיר. בהצלחה רבה לכולנו באחד משברי או אתגרי החיים הגדולים ביותר להורים ולילדים, וברוכים תהיו.